אוקיי, זה 10 שניות מתחבר. לייב און פייסבוק. אורן, אל תשכח להקליט. כן, יש הרבה שביקשו שנשלח להם את זה אחרי זה. תעשה רקורד. וגם מתחבר. וואו. רגע. שיט. טוב. אנשים לא קיבלו קישור, אולי תשלח קישור בקבוצת וואטסאפ. שלחתי בפאנל, שלחתי בפאנל. לפי דעתי, הנה אנחנו בלייב בפייסבוק. טוב חברים, שלום לכולם. שלום לכולם, תגידו לנו, תכתבו לנו בתגובות שאתם רואים, שומעים, שנדע שאתם איתנו. כל אלה ששאלו איך מתחברים, שלחתי לכם בפאנל, שלחתי לכם בהודעות, קדימה, תרשמו שאתם רואים אותנו, שומעים אותנו. אורן, אתה יודע שיש דיליי של לפחות בלייב בפייסבוק שאני מסתכל בו עכשיו, של איזה עשר שניות. איפה אגב, איפה עליי, באיזה דף? אורן, בדף שלך? במנטורס. יש את מנטורס, נבחרת סוכנויות מדע. הנה, כתבו לי שרואים ושומעים והכל טוב. יופי, מעולה. יאללה, חברים. דני. זהו, כולם רואים אותנו? יופי. אז שלום, חברים יקרים. ברוכים הבאים לפאנל סוכני נדל"ן מובילים. כיף גדול לראות אתכם פה בלייב. אני דני דניאל, אני עוסק בתחום הנדל"ן והמשכנתאות כבר 22 שנה, מרצה ויועץ לסוכנויות נדל"ן ולחברות נדל"ן יזמיות מובילות. נמצא איתי יחד אורן מזרחי, מנטור מתווכים שהיה בעבר זכיין רשת תיווך גדולה, ובתקופה האחרונה ייסדנו ביחד את רשת מנטורס נדל"ן. אז חברים, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד לא פשוטה ומאתגרת, אבל כמו בכל משבר יש גם הזדמנויות, ובפאנל הזה אנחנו רוצים להבין את מצב השוק, ואיך בכל זאת אפשר לסגור עסקאות מנצחות. ובסוף יש לנו גם הפתעה קטנה, אנחנו הולכים לאתגר את רון לנדסמן בסימולציית לייב עם מוכר ישראלי טיפוסי. לא יהיה לו קל, אבל נראה איך בכל זאת הוא יצליח לפצח אותו. אחר כך רון גם יסביר לנו את השלבים של פרזנטציה מנצחת, אז בואו לפני שאנחנו מתחילים קצת להכיר את המשתתפים היקרים שיש לנו פה בפאנל, מקצוענים אחד אחד, משה דנסקר, מנהל ושותף משרד תיווך אליעזר נכסים בבית שמש, הבחור רק בן 25 ומנהל בהצלחה מעל 14 סוכנים. ערן רוזנברגר, מנהל צוות רימקס תל אביב, חולון, בת ים, עזור וראשון לציון, כבר 14 שנה. רון לנדסמן, בעלים של רימקס סופרים פתח תקווה. תום ארוש, בעלים של אליטה וואן, ברוקר רמת גן גבעתיים. ערן ניסים, יושב ראש מחוז לשכת מתווכי הנדל"ן פתח תקווה ראש העין והשומרון, מנכ"ל ובעלים של רשת שחף נכסים. ורועי יהלום, מנכ"ל ובעלים פאזל נכסים, ברוקר ירושלים. אוקיי, אז שלום לכולם, שלום לכולם, זה הזמן לפרגן לכל המשתתפים, לרשום בתגובות את מי אתם מכירים, לפרגן להם כדי שיתנו לכם כמה שיותר ערך, מוזמנים לשאול שאלות ככה בתגובות למטה, אנחנו נתייחס אליהם במהלך הפאנל, תרשמו את השאלות שעולות לכם, לקראת הסוף אנחנו נעבור וניתן תשובות לשאלות המרכזיות. תנצלו את הפורום הזה, יש פה את המתווכים המובילים בארץ, אל תפספסו אותם. אז חברים, אני רוצה להתחיל עם השאלות. האם בעקבות הקורונה אתם מרגישים נפילות אנרגיה
ואיך זה משפיע על הסוכנים. את השאלה הזאת אני רוצה להוביל לערן רוזנברגר, לגבי האנרגיה גם של הסוכנים, ואיך זה משפיע בתקופה הזאת. קודם כל, היי חברים, מה שלומכם, מה נשמע? אני קודם כל חושב שאחד משמעית אין ספק שיש השפעה באופן ישיר על מה שקורה בין הקורונה ומה שקורה עם החדשות וכל המסביב. אין מה לעשות, אנחנו בני אדם, אנחנו ניזונים מהסביבה. אז אין ספק שזה משפיע. צריך לדעת איך לעשות את ההפרדה. אני עם הצוות שלי, יש לי צוות של סוכני מוכרים, סוכני קונים שעובדים איתי ביחד. אני עם הצוות שלי שודר, דואג לשדר כל הזמן רמת אנרגיה גבוהה. פשוט להפריד בין מה שקורה בחדשות ועוד כמות נדבקים ועוד כמות של נפטרים, אלא לעשות קצת את ההפרדה בין הדברים, ולשדר רמת אנרגיה גבוהה, לשדר מורל גבוה. אני משתדל מאוד להכניס, רואים את זה בשלושה חודשים האחרונים, בלבל יותר גבוה, את הנושא של להחדיר תחרויות ופרסים בין הסוכנים, גם על גיוסים, גם על עסקאות, גם על פגישות. לקחתי כל מיני דברים שלא היו פעם כחלק מהבית ומהדרך, ויישמתי אותם היום יותר, בשביל לשמר את הרמת אנרגיה גבוהה. ממש להכניס את זה מהבוקר, מבוקר טוב, ואטרף, ודרייב, ואדרנלין, ולשדר את האנרגיה הזאת. אנרגיה זה משהו מדבק. אנשים אוהבים לעבוד עם אנשים עם אנרגיה, אנשים אוהבים לעבוד עם המצליחנים, ואם אני ככה אכנס בדאון כזה של עוד בחדשות, ועוד פעם זה, וזה נדבק, ועל הפנים, והמצב שוב, וכל מיני כאלה, אני מדחדד את הסביבה הקרובה שאיתי, את הצוות שלי, והתוצאות לא יאחרו לבוא. לכן מאוד מאוד חשוב לשדר וייב גבוה, אדרנלין, אטרף, אש בעיניים, כל הזמן. יופי, תודה ערן, האמת מרגישים את הווייב כבר באיך שאתה מדבר, אז מעולה. רואי יעלום, אני רוצה לפנות לך גם את השאלה הזאת, האם הרגשת ירידת אנרגיה בעקבות המצב אצלך במשרד, ואיך זה השפיע על הסוכנים? הדבר הראשון מעולה, נעים מאוד לכולם, שמי יעלום רואי, מפאזל. אני ברשותך אקח את התשובה הזאת ולחלק אותה לשני חלקים. החלק שהיינו בו לפני חודשיים, נראה לפני כל כך הרבה זמן, בתקופה של הסגר ושל כל התקשורת, שכל הזמן היינו בתוך הסיפור של הקורונה, שם כן היה אפשר לראות ככה עם יותר ירידה של אנרגיות, יותר את השקט, אבל, ויש כאן אבל מאוד מאוד גדול, כי התקופה הזאת כבר נגמרה, דרך אגב, מי שהחכם מהתקופה הזאת ניצל את הזמן הזה לשיפור ומיתוג התנהלות נכונה ויצירת סרטונים ואלה ואחת דברים שיכולים להשפיע על העסק. החלק השני זה התקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שכל הקונים למעשה שלא קנו בתקופה של הקורונה, והקונים שלא קנו בתקופה שלפני הקורונה מצטרפים לתקופה הזאת עכשיו, ולמעשה מה שמניע אותנו בסופו של דבר כמתווכים, זה בסופו של דבר סגירת עסקה, וכרגע בתקופה הנוכחית, דווקא בנקודה הזאת, האנרגיה כאן היא הרבה יותר חזקה, הרבה יותר נכונה, אנחנו גם יודעים שכל מי שמסתובב בשוק היום הוא סופר רציני, גם בן אדם לא הולך לכל מיני מקומות כדי להיחשף ולכל מיני דברים כאלה, ומכאן ההנחה שאם קונה מסתובב בדירה מסוימת, כנראה שהוא רציני, ואם הוא רציני, אז יש סופה של אנרגיה, גם הסוכנים מרגישים את זה, אני אישית מאוד מרגיש את זה, בהיקף העסקאות, בהיקף הדירות שאותו למחירה, אנרגיה, שיא כמה שיותר חזקה, זה המהלך, זה הנקודה. יופי, תודה רואי, תודה רואי. אני רוצה לעבור לשאלה הבאה. אני רוצה להוסיף. הרבה שואלים אותי. כן, מי זה? ערן, לגבי הנושא של... כן, ערן. לשאלתך, אני חושב שהנושא הזה, דיברנו על רמת אנרגיה, אני חושב שזה יגרום לסינון מאוד גדול בענף באופן חד משמעי. אני חושב שהחזקים שידעו לעבור את המשבר הזה, וידעו איך לשמור על רמת אנרגיה גבוהה, ידעו ויתרדו אותו. והחלשים אלה שיינפו מענף, ויצאו החוץ המענף. כי אנשים שהם לא ידעו לשמור על וייב של עשייה, אלא ישקפו דאון מסוים, ולא ידעו כל הזמן להיות בוייב של עשייה, והאדרנלין של זה, הם פשוט ימצאו את עצמם מחוץ לענף. כי זה לא, הקורונה לא פה להיות ליום, יומיים, שבוע, שבועיים. אנחנו חושבים את זה לדעתי כבר שלושה חודשים פחות או יותר לערך, ואני גם לא רואה שזה הולך לחלוף לא בימים ולא בחודשים הקרובים, לכן צריך לדעת להתמודד עם זה, צריך לדעת איך לעבוד עם זה, ומי שחזק ויעשה יסתרוד את המשבר, וזה החזקים, והחלשים נשארו פשוט באופן חד משמעי.
כן, תודה אירן, אני מזכיר לכם שלפני הקורונה גם כולנו ניהלנו עסקים, והרבה פעמים מתווכים מפילים את הכל על הקורונה, אבל היו להם אתגרים גם לפני כן. וחשוב מאוד להסתכל לאמת בעיניים ולהגיד, את האתגרים שלנו אז, הם נשארו, היו עוד יותר מאתגרים, ולכן אנחנו שומעים כולנו על מתווכים שכבר יצאו מהתחום בחודשים האלה, ואני מעריך שיצאו עוד כמה, ולכן השאלה הזאת של האנרגיה, כי בעיניים שלי, זה הנשק הכי חזק של סוכן נדלן, זה רמת אנרגיה והתפיסה שנמצא בה. אז נעבור לשאלה הבאה. בעקבות הקורונה, איזה שינויים אתם ביצעתם במשרד שלכם בפועל? השאלה הזאת אני רוצה להפנות קודם למשה. טוב, אז אהלן חברים, מקווה ששומעים אותי. האמת היא, זה גילוי נאות, כי בשלב הראשון של הקורונה, אפשר לומר בתחילת אפריל, אני קיבלתי כפה. אמרתי לעצמי, כאילו משה, השוק הולך לקרוס, הולך להתמוטט. ולקח לי יום, יום וחצי להתאפס על עצמי, ולהגיד, אוקיי, הבנתי את הסיטואציה, בואו נראה איך אני מיישר קו, ואיך אני גורם למשרד, לא רק להוריד הילוך, אלא להגביר ולהגדיל עסקאות ולהגביר מהלכים. אני יכול להגיד לכם על מספר שינויים קטנים שעשינו, שאני חושב שהם צריכים מכאן ועוד 20 שנה קדימה, ושכל משרד תיווך אמור לעבוד איתם באופן קבוע. סתם כדוגמה, אפשר לחלק את זה גם כן אולי לשתי דברים, ברמת העסקאות וברמה השיווקית של נכסים. הכל עבר להיות בדיגיטל. כל נכס של המשרד, יש לו מלכתחילה תמונות ווידאו ותוכניות, הכל עבר עריכה מחודשת, מותאמת יותר לתקופה הנוכחית. כל הפגישות היו דרך, קודם כל, לפני שלקוח רצה לבוא לראות דירה, אז הוא קיבל תמונות, הוא קיבל סרטון של הנכס. ברגע שזה התאים, עשינו לו שידור לייב מהנכס דרך הזום. רק אחר כך הבאנו אותו פיזית לבית. זה משהו קטן לדוגמה. כל המסעים ומתנים התחילו דרך זום. כל הסיורים בפועל דרך זום. כל הפגישות מקדימות עם קונים. במקום שזה יהיה במשרד, כמו שהיינו רגילים עד עכשיו, עשינו את זה דרך הזום. סתם נקודה קטנה שעשינו, אמרנו לעצמנו, אוקיי, אנחנו עושים תמיד בתים פתוחים, בוא נעשה בתים פתוחים דרך הזום. עשינו בשבוע אחד, בחמישה ימים, 9 בתים פתוחים ב9 נכסים שונים דרך הזום. אני יכול להגיד לכם שהכמות משתתפים שהיה, פי 10 לכל נכס. אם בנכס רגיל מגיעים 5, אז בנכס דרך הזום הגיעו 50. משהו כאילו מספרים מטורפים, עשרות לידים, כמובן בהרשמה מוקדמת, אז יש לי את המספרי טלפון ואת הלידים של כל הלקוחות, וזה יצר, גם כלפי המוכרים, שהנכסים שלי צריכים בלעדיות, הם אמרו, אוקיי, יש פה מתווכים שעושים מהלכים בצורה יותר מתקדמת, יותר חכמה, יותר דיגיטלית, וזה דבר שאני יכול למנף אותו גם לאחרי הקורונה. אז זה נקודה קטנה שעשינו. משה, אתה עובד בעיקר עם לקוחות חרדים? זהו, נקודה חשובה. המשרד שלנו מתחלק ל-85% לקוחות חרדים ו-15% לקוחות לא חרדים. שחבר'ה, מי שעובד פה עם חרדים, צריך לדעת. החרדים בוואטסאפ, החרדים בפייסבוק, החרדים בזום, החרדים באינסטגרם, החרדים נמצאים בכל מקום. נכון, צריך להגיע אליהם בצורה שונה, צריך להגיע אליהם בדרכים שונות, אבל נקודה חשובה, מי שלא עושה את זה עדיין, הוואטסאפ זה כלי עבודה לחרדים בצורה מטורפת. אם זה סטטוסים בוואטסאפ, ואם זה סרטונים בוואטסאפ, וכן, עשינו גם כן, בתיאום מראש, היה גם סיורים פיזיים בנכסים. אבל עובדים חרדים ב-85. זאת אומרת, כשאתה אומר את הנתונים האלה, אתה מדבר על קהל חרדי, שבקהל הרחב יותר זה אמור להיות נתונים הרבה יותר מסיביים. בטח. מדהים, מדהים. את השאלה הזאת אני רוצה להפנות גם אל אירן ניסים. בעקבות הקורונה, אירן, תפתח רק את הקול. בעקבות הקורונה, אלה שינויים ביצעת במשרד בפועל, כדי להתאים את זה למצב החדש. טוב, קודם כל, שלום לכולם, צהריים טובים. אני שמח על ההזמנה הזאת. יש פה אחד תותחים שלפחות אני מכיר מרחוק ושמעתי עליכם. וכל אחד הוא מקצוען לחלוטין. אורי, אני שומע את הצורת דיבור פה של כל מי שהספיק לדבר, וזה ברור לי שבאיזשהו מקום כולנו דומים בדרך, וזה הדרך להצלחה של מתווך/מנהל היום במקצוע התיווך. לגבי עניין הקורונה, כמו שנאמר קודם, אנחנו צפינו שיהיה באמת הפתעה לרעה.
והזהירו אותנו כמו שאר העסקים העצמאים בישראל, שאנחנו הולכים לחטוף צצה מאוד מאוד רצינית, וישבנו בבית עם כולם, ומיד שזה יצאנו מהקורונה, בערך שבוע אחרי נפתח איזשהו צוואר בקבוק שהפתיע את כולם. השינויים לא היו דרסטיים, אבל כי אתה נמצא בתוך מערכת שיווקית של מי שמבין בזה, בייחוד שהוא מנהל משרד, הוא כבר קונה פרסומים מראש וקנה אותם והפסיד כספים, והוא קשור באתרי אינטרנט כמו יד שתיים, וכי אתה לא כל כך יכול לשנות. אתה יכול רק להתייעל, ואת האמת זה עוד כסף. זה מה שהאבסורד פה. וכשאתה נמצא במצב כזה, ההתייעלות זה כמובן יותר צילומים, יותר וידאוים, יותר חברות מקצועיות שיצלמו, יותר 360, יותר פייסבוקים, יותר ממומן. אתה בעצם מוסיף כספים ואתה לא יכול לצאת מחוזים ישנים. אז ההתייעלות היא, אני לא יודע אם זה התייעלות, אבל זה סוג של השתדרגות, ומצד שני גם כניסה של יותר עסקאות כתוצאה מצוואר הבקבוק הזה, בעיקר של משפרי דיור, בעיקר, ויש ציפייה מזוגות הצעירים למחירים יחסית נמוכים, לפחות באזור שלנו, 1,300,000, 1,400,000 לזוגות האלה וכל השאר. בוא נגיד, המעמד הביניים אני רואה שהוא קצת כזה לא ברור, דווקא המעמד היקר של הדירות של ה3 מיליון ומעלה, בממוצע יש הפתעה על פעילות מטורפת. שמעתי גם על תל אביב, שם העסקאות... אנחנו נדבר על זה עוד רגע בקד השאלות. בעיה, אז אני סוטע, אבל לגבי הקורונה, אני יכול להגיד לכם, חוץ מזה שאנחנו יותר מקצועיים, יותר עובדים עם התקן של התו הסגול, יותר נזהים, יותר שולחים תמונות קודם, יותר וואטסאפים, יותר שיחות כאלה לפני שנפגשים, יותר סינונים, זה הדבר העיקרי. מעולה, תודה רבה. משהו קטן, שינוי קטן שעשינו, זה שהתמקדנו גם, הרי לא יצאו הרבה נכסים חדשים למחירה, והתמקדנו הרבה בפולו-אפ ישן, לקוחות עבר, פולו-אפ מלקוחות שלפני שנתיים פרסמו נכסים, עשינו קמפיין אס-אמסים מאוד מאוד חזק, ללקוחות עבר, לבעלי נכסים שיש להם נכסים, הם רוצים למכור לקראת הקיץ, עשינו גם כן מחשבה על העבר ועל הפולו-אפ הקדימה בעצם, שזה כי הזמן. מעולה, אנחנו עוד נשאל לגבי השיווק, ואני אשמח שם את ההרחבה שלכם. אני רוצה להפנות את השאלה הזאת גם לתום. תום, איזה שינויים ביצעת במשרד בעקבות המצב? צהריים נפלאים קודם כל, מחכה לך בוואטסאפ איזה תמונה, שאם תרצה לשתף את האנשים בזום, בינתיים שאני מסביר. בנוגע לשינויים האלו, מה שהחלטנו זה להתרכז, דרך אגב זה עד היום, בנכסים שפג להם מועד הבלעדיות עוד חודש, חודשיים. ואמרנו, אנחנו רוצים להזיז את הדם הזה, כלומר, יש לנו כבר נכסים, אנחנו רוצים יכולים להגדיל לפחות המחירות לתקופה הזאת שעכשיו יהיה יותר רגוע, ואמרנו, בוא נעשה קצת רענון. אז זה כמובן בשיתוף עם בעלי הנכסים, אם תצליח אורן, תוכל להראות להם את התמונה הזאת. לא, אני, זה לא מצוין של... על המצב רב, זה מורכב קצת, אבל מה שהוא שלח לי, זה שרואים... לא, תמונה, אם אתה על מחשב, אתה יכול לקחת את התמונה, ואתה יכול לשוטף מסך דרך הדסקטופ. תוריד את התמונה למחשב, ותשתף אותה. ועשינו סוג של, בעצם פנינו לבעלי הנכסים, לצורך הדוגמה סתם נכס שמשווק ב1,800,000, ואמרנו אני רוצה לעשות סוג של מכרז, סטייל התמחרות בין קונים, ובעצם אמרנו שזה הנכס, אנחנו, בואו תציעו לנו הצעות, החל מ1,600,000 ומשהו זה היה נכס ספציפי, עשינו כמה כאלה וזה היה מאוד מוצלח, כי זה בעצם אמרנו, אנחנו עכשיו במקום להתרכז בלבכות, בוא ננסה להזרים מחירות של נכסים שהם מתים, שהם עוד רגע כבר, אתם אומרים, יאללה, איבדנו אותם, ועד היום זה עובד מאוד יפה, שבעצם, במקביל לזה שרוצים לגייס מלאי חדש ונכסים חדשים, אבל זה שינוי שאמרנו, אנחנו צריכים עכשיו להתמקד בלמכור, ולהשלים את היעדים, וזה... נכסים שיש לכם מבלעדיות, וקצת... אני רוצה שתרחיב טיפה, כי זה היה פחות מובן. תקחתם נכסים שיש לכם בלעדיות, ונתתם נכון. בעצם אפשרות ללקוחות לתת הצעות החל ממחיר מסוים, כמו בקונסטרי נכון, נכסים. נכון, ראינו שהשוק הולך להיכנס לסטגנציה. מדהים. ראינו שהשוק הולך להיכנס לסטגנציה, והוא נכנס לסטגנציה, ואמרנו, איך עכשיו אנחנו בכל זאת בתקופה הזאת, יש לנו נכסים שהנכס הולך לפוג, ואנחנו הולכים להפסיד בלעדויות, כי התקופה הזאת היא מחורבנת. אז אמרנו, בואו לפחות נמכור אותם, נוציא מהם את המיץ. וזאת הייתה דרך מאוד יצירתית לעשות את זה בכמה נכסים, וזה היה מאוד מוצלח. מה קרה עם זה בפועל? איך הלקוחות הגיבו לזה? בפועל בעלי הנכסים התפקסו והורידו מחירים, כי הם ראו מה עשית בשבילהם. קשה לו, לבעל נכס קשה מאוד להתווכח, כשאתה בא אליו ואתה אומר לו, בבקשה, היו פה 10 מציעים, וכולם אומרים לך 1.65, אז 1.7 אתה לא תקבל. אז היו כמה נכסים שגם לא נמכרו, אבל זה בהחלט קידם את העסקה הבאה ואת הקונה הבאה, ומי שבתחום הזה בהחלט מבין מה זה עושה
זה גם שיווק, גם התייעלות, גם להגדיל מחירות, וגם לא להישאר בסטגנציה ש... דרך אגב, זה גרם להרבה יותר אנשים לתת הצעות, נכון? חד משמעית, בטח. יפה מאוד, מעולה. תום, תודה רבה, תום. אנחנו שומעים פה על הרבה דרכים יצירתיות וחדשות, אבל בואו רגע נדבר על האתגר הכי חשוב שיש למתווך, שזה בעצם לגייס נכס בבלעדיות. אנחנו יודעים שבעצם כל השרשרת מתחילה בגיוס הנכס בבלעדיות, וכשאני מדבר על בלעדיות כמו שצריך, חצי שנה, 2% פלוס מע"מ, ולא חלילה כל החבר'ה שעושים קיצורי דרך ועושים על 0%, וזה בעצם האתגר הכי קשה. אז בואו קצת נכיר את המוכרים, ואיך אתם היום מתמודדים איתם. נתחיל עם רון. רון, מה אתה עושה היום כדי לגייס מהמוכרים בלעדיות? מה אתה מרגיש מבחינת הגיוסים והכמות והאיכות שלהם? אז קודם כל, צהריים טובים לכולם. אני יכול לשתף אתכם שאני לא רואה הבדל גדול כרגע, ספציפית החודש הזה. הייתה לנו עצירה קלה בגיוסים בחודש אפריל וטיפ-טיפה בתחילת מאי. אחרי סוף מאי חזרנו לגייס כרגיל, כאילו כלום לא קרה. כל מה שאנחנו עושים פשוט, זה פשוט יותר שיחות טלפון ויותר שיווק. אם פעם היינו מוצאים X כמות שיחות טלפון, הפעם אנחנו הגדלנו קצת את הכמות, גם בפרסומים, גם בקידום שלנו, גם בתקציבי פרסום וגם בכמות שיחות, ואנחנו מצליחים לייצר כמעט אותם כמות פגישות ואותם כמות של בלעדיות. מדהים לשמוע את זה. האמת שאנחנו לא שומעים את זה ממקומות אחרים, ואם אתם מצליחים לשמור על אותה כמות, אז זה מעולה. רן רוזנברגר, שנייה, רן רוזנברגר, איך אצלכם? אתם גם שומעים על אותה כמות? משתדלים. האמת שכן, אני ורון קודם כל בקשר ישיר, אז אנחנו, אז אני חושב שאני מאוד מסכים עם מה שהוא אומר. אנחנו משתדלים לשמור, אנחנו נמצאים כרגע בצוות אצלנו, תחת הייצוג שלנו, 100 נכסים בבלעדיות. אנחנו שומרים על זה ושומרים על החלק הזאת כל הזמן. זה עניין שבאמת עשייה, וזה הרבה הרבה בראש והרבה state of mind, הרבה מה אתה משדר כלפי חוץ. אני חושב שיש שינוי, לא בכמות של הנכסים, הכמות נשארה וזה בסדר, אני חושב שיש הרבה מאוד שינוי ברצינות של אותם נכסים. ואם אני ככה לוקח להפקיד את זה ולנצח את זה, אז אני חושב שהרבה מאוד מהנכסים היום נכסים הרבה יותר קשלים, הרבה יותר רציניים. מי שלא בסקטור שהוא חייב למכור, אם זה גירושים או חובות או כבר קנו דירה, אז הוא משתדל לדחות את זה אחרי הקורונה, גם בשביל לא להכניס ולא ליצור איזושהי כמה שפחות אינטראקציה עם קונים כאלה ואחרים בתוך הבית, בגלל הנושא של הקורונה. ואם יש כאלה שניזונים מכל מיני שמועות כאלה ואחרות של מה שקורה בחדשות או בעיתון כזה או אחר, כי הרי בעיתונים ביום אחד אנחנו קוראים א', בדמרקט קוראים א', בגלובס קוראים ב', על כל מיני, המחירים יעלו, המחירים ירדו, מה יהיה, כל מיני ספקולציות כאלה ואחרות, ואנשים ניזונים מזה, אז יש הרבה אנשים שמאוד מפחדים לעשות צעדים כאלה ואחרים, אבל מי שנמצא בגדר שהוא חייב לעשות צעד של מחירה, אז הוא נמצא בשוק, ואיתם אנחנו רוצים לעבוד. זה האנשים הרציניים ביותר, הבשלים ביותר, וזה האנשים שאנחנו רוצים לעבוד איתם. כל המגששים למיניהם, אלה שנורא רוצים לשדרג דיור, כי מאוד רוצים לעבור משלושה חדרים לחמישה חדרים, בלי להוסיף שקל, למצוא את אותו דבר, מה שנקרא להקליק סוברו במרצדס, נמצאים היום מחוץ לשוק, שזה מצוין וזה מעולה, זה מסנן את האנשים הרציניים והאיכותיים ביותר, כי הם אומרים, תשמע, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אומרים שירדו המחירים, אומרים שיעלו המחירים, אומרים יהיה עלייה מטורפת של עולים מחול שיגיעו, וכל מיני דברים כאלה ואחרים. וכולנו, אף אחד מאיתנו לא נביא, ואף אחד לא מסתסק בכל מיני דעות כאלה ואחרות של מה יהיה בעתיד, אבל אנחנו נמצאים בעשייה מתמדת כל הזמן, כדי לשמור על אותם הצוות של נכסים. זאת אומרת, שני נכסים ירדו מהמדף כי נמכרו, לדעת להפיש את הנכסים חדשים לפול, לדעת לתחזק את המפעל הזה כל הזמן, ולא לרדת מהמצבת הזאת, ולהיות כל הזמן בעשייה. אני דואג על זה מול הצוות שלי ומול הסביבה הקרובה אליי. ואתה יודע, אם אנשים שוקעים ותשמע ולא יהיה, ומי יפתח לנו ומי יכניס אותנו, ואיך נגיד, הם, מה שנקרא, מדחדחים את עצמם. אנחנו נמצאים במוד אחר לגמרי. מעולה, יופי. האמת שאנחנו באמת יודעים שאם אנחנו רוצים לעשות גיוס איכותי של בלעדיות, אז זה צריך באמת מבן אדם, ממוכר שיש לו מוטיבציה גבוהה, אם זה באמת כמו שהזכרת, איזושהי בעיה כלכלית, בריאותית, משפחתית, גירושים, ירושות ודברים כאלו.
הגל הראשון של הקורונה, חשבנו שאנחנו ניתקל בזה יותר, אבל אנחנו כרגע לא רואים באמת איזשהו לחץ של אנשים. א', בגלל שבעצם אפשרו להם לדחות, אם זה מהפן הכלכלי, לדחות את תשלומי המשכנתא, ולכן הם עדיין לא מרגישים. יש את החל"ת שאנשים נכנסו, וגם פה עשינו הערכה, ובעצם אנחנו לא רואים בעיה כלכלית למזלנו, ואנחנו מקווים גם שלא נראה את זה, אבל כרגע באמת לא מרגישים איזושהי מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה אצל המוכרים, ודי ככה מדשדשים. תום, ברמת גן גבעתיים אצלכם, איך המוכרים ואיך הגיוסים? אני חושב שמה שקרה לבעל הנכס, זה איזושהי שינוי תפיסה שהוא מבין שכנראה יהיה פה איזה משבר או משהו, אז אתם רואים, אז גם אלה שלא היה להם מוטיבציה, פתאום מקבלים קצת מוטיבציה ופלפל בתחת, אני לא יודע איך זה עובד ממקומות אחרים. כן, יש יותר גיוסים, זה לא בגלל שהמוכרים הם בלחץ או השתנה אצלהם משהו, לא בהכרח. הרבה פעמים אנחנו גם עובדים על שוק של נכסי יוקרה, אז זה לא אנשים שמשדרים לחץ, אבל כן ממקום של יאללה, בוא נחתוך את זה, בוא נתקדם, אוקיי, אז אני אקבל הצעה של 100,000 שקל פחות, אבל יאללה, בוא נשחרר את המדף, תביא הצעות, תביא. זה כאילו יותר, בוא נהיה קונקרטיים, כי אם אני עכשיו מחבק קונה, אז הקונה הזה מספיק רציני בשביל לסגור, אז אני צריך להקות על הברזל שהוא חם, וזה גם נכון לפני הקורונה, אבל עכשיו זה הרבה יותר מורגש. אוקיי, אז אנחנו בעצם עדיין לא רואים את הלחץ מצד המוכרים, בואו נסתכל על הצד השני, על הצד של הקונים. איך אתם מרגישים? אתם מרגישים שיש איזושהי בשלות לסגור עסקאות, או שאנשים עדיין רק מתעניינים ועדיין לא מרגישים שהם שם? וגם איך אפשר להראות את הדירה באמצעים טכנולוגיים בלי להיות פיזית בדירה? אני נתחיל איתך, משה. איך אתם עם הקונים שלכם שם בבית שמש? אני חושב שצריך לחלק את זה גם כן לשתי סוגי קונים. יש את הקונים שמחפשים את ההזדמנויות, ויש את הקונים שאין להם ברירה. מה הכוונה? יש קונים שהם אשכרה מחפשים, הם קולטים שיש משבר על הפרק, והם מחפשים הזדמנות, מחפשים איזה מוכר לחוץ, מחפשים איזה דירה שכבר הרבה זמן למכירה, ויש פה הזדמנות לעסקה מעניינת, עסקה טובה, עסקה מציעה כלשהי. זה סוג אחד של קונים, והם קיימים. לא רק שהם קיימים, הם גם התגברו. עשרות שיחות טלפון, משה, יש לך איזה מוכר לחוץ, יש לך איזה מוכר לחוץ, כל שכן חרדים. אז הקונים האלה קיימים, חיים ובועטים. יש את הקונים שאין להם ברירה, הם כבר מכרו נכס, הם כבר הם זוג צעיר שרוצה לקנות והוא בשוק, ואין לו ברירה אלא לקנות נכס. אני לא חושב שהיה שינוי בכמות קונים בשוק, ואני גם רואה את זה בפועל בשטח, היה לנו הרבה יותר סיורים מהרגיל, בין אם זה דרך הזום ובין אם זה דרך כלים טכנולוגיים, ששאלת לגביהם, לגבי איך שיווקנו ואיך הראינו נכסים בפועל, אז דרך הווידאו, דרך שידורי זום, דרך שידורי לייב בפייסבוק שעשינו, כמו שדיברתי לפני כן, אבל לא רואה שינוי בכמות ובאיכות הקונים בתקופה האחרונה. יפה מאוד. ערן ניסים, פתח תקווה, מה עם הקונים של פתח תקווה? אתה רואה אותם יותר בשלים לסגור? שומעים אותי? כן, שומעים מצוין. קודם כל, כמו שאמרתי גם קודם והזכרתי את זה, אנחנו רואים בעיקר תנועה ערה של משפרי דיור, אנשים שהיו בתוך עסקאות ורכשו דירות קדימה וצריכים למכור, אותם אנחנו משתדלים לזהות. יש המון המון קונים חדשים שבעיקר זוגות צעירים או אפילו הדירות להשקעה שמחפשים באזור המון, דירות של עד מיליון או מיליון 200 שקשה מאוד להשיג את זה, ומצפים שבעקבות הקורונה אנשים יורידו מחירים לכיוון הזה. אני לא רואה הורדת מחירים כזאת או אחרת, זה סוג של יציבות. כמובן שבעת עסקה תמיד יש ירידת מחיר, אבל זה עדיין לא ברמות הדרסטיות שאנשים חושבים. להפך, לפי דעתי זה הולך להיות בסופו של יום, מי שלא ינצל את התקופה הזאת אפילו איזושהי עלייה מסוימת של מחיר בסופו של יום, כי יהיה חוסר בדירות, זה נובע מגידול אוכלוסייה, מחוסר בנייה כרגע בעתיד שהולך להיות, וגם ממעצורים של מה שקורה במדינה עכשיו, ממשלה, הקורונה וכל זה, הפועלים, זה מתבטא אפילו בגירושים, אנשים מתפצלים לשתיים ורוצים שתי דירות, וזה קורה המון בכמויות אדירות. אז כל הדברים האלה בעצם ייצרו מצב של צוואר בקבוק, יכול להיות ששוק השכירויות יתחזק עוד יותר כתוצאה מזה, וזה המצבים כרגע, וכן מי שיש לו הזדמנות עכשיו לקנות דירה, אני תמיד אומר, זה בדיוק הזמן, דווקא עכשיו לקנות את הדירות האלה, ולא משנה אפילו באיזה אזור, כי בסופו של יום האוכלוסייה מתרבה, לא באופן טבעי, כתוצאה מהמצב, אנחנו רואים כל זוג נהיה פתאום בעל שתי דירות לפחות,
אם זה כתוצאה מהשקעה או כתוצאה מפירוק משפחה לצערי, וזה קורה, קורה המון. אוקיי. תודה, ערן. רואי, איך הירושלמים מגיבים? איך הקונים הירושלמים? מה אנחנו רואים אצלהם? אז התקופה הנוכחית מאוד מזכירה, מי שזוכר את התקופה של מע"מ אפס לפני 4 שנים, שאנשים ישבו על הגדר, ולמעשה הקונים שהיו, שהסתובבו בשוק, אלה קונים שבאמת קנו, וזה בדיוק מה שאנחנו מרגישים גם היום. כל קונה שמסתובב הוא עסקה. ברמה הכי פשוטה, אין שום סיבה ושום מחשבה הגיונית שאנשים ירצו להיכנס לבתים של אחרים, לסוג שלא נודע מבחינת הקורונה ומבחינת כל הדברים הללו, אלא אם כן יש להם באמת סיבה סופר מרכזית שזה לקנות דירה, והתפקיד שלנו זה באמת לקחת את הקונה הזה, מה שנקרא למצוא לו בדיוק את הדירות שתפורות למה שהוא מחפש ולסגור איתו עסקה. כל טלפון, ככה אני רואה את זה היום, כל טלפון שמתקשר למשרד היום, ובאיתור צרכים הכי בסיסי, גם דרך אגב, הרבה קונים מגיעים אלינו למשרד, כדי להסביר בדיוק מה הם מחפשים, וזה מראה עוד יותר על רמת בשלות עוד יותר גבוהה של קונים בתקופה הזאת, אבל כל טלפון שיש היום במשרד וכל קונה שמסתובב, זה קונה שקונה ברמה הזאת, זה לא קונים שרוצים לקנות, הקונים שרוצים לקנות יחכו לתקופה אחרת, נעימה יותר, זה קונים שצריכים לקנות, כאלה שמכרו דירות והם חייבים להסתובב היום בבתים של אחרים כדי לקנות. זה מקודם ערן דיבר על נושאים של מוכרים, של כל מיני משפחות שהתגרשו וכל מיני דברים כאלה, הם מכרו את הדירה, הם צריכים לקנות, הגרושים, פחות, אני אישית פחות בירושלים, רואה אנשים שקונים את הדירה הראשונה שלהם, אלא זה בעיקר, בעיקר, בעיקר משפרי דיור, כאלה שחייבים לקנות בתקופה הנוכחית. אני חושב שכל שמתווך יעשה נכון אם הוא ישקיע בתקופה הזאת, בנוסף למוכרים, גם בקונים, באיתור צרכים מדויק של מה שהם צריכים, כי כל קונה שמתקשר אליכם חברים, זה עסקה. ככה אני רואה את זה, ככה אנחנו מרגישים. זה מה שגם קורה בחודש וחצי האחרונים מאז שאתנו מעסיק. אוקיי, מעולה. דרך אגב, אתם מרגישים, מבחינת המחירים, זו שאלה פתוחה למי שרוצה לענות, מבחינת המחירים אתם מרגישים שיש ירידה במחיר, המחירים די שומרים על עצמם, הציפייה של הקונים להורדה, האם בפועל יש ירידה, או שפחות או יותר זה שומר על אותם מחירים? מבחינת סוגי הדירות, אם אני יכול, אפשר? שומעים אותי? כן, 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 כן. מבחינת סוגי הדירות, המחירים השתנו לחלוטין. לדעתי, דירות 4 חדרים או 3 חדרים, עם מרפסות קטנות, המחירים נשארו כפי שהיו. דווקא מה שכן אנחנו רואים, אני רואה אישית עלייה במחירים, זה דווקא בדירות עם מרפסות גדולות, דירות כאן, פנטהאוזים, אני חושב שזה מגיע מהפחד האישי של כל אחד ואחד שחווה בידוד בתקופה האחרונה, בדירת 3 חדרים או 4 חדרים בלי מרפסת, ובאותו רגע יפתח לעצמו, בבידוד הבא, יש לי גינה, בבידוד הבא יש לי מרפסת גדולה, אני לא מוכן עוד הפעם להישאר. זה השאלה הבאה, אני שואל לגבי המחירים. אז בדיוק בגלל הנקודה הזאת, דווקא דירות גן ודירות פנטהאוז ודירות עם מרפסות גדולות, שם המחירים, כן אנחנו רואים עלייה של מחירים באחוזים רבים, ודווקא בדירות של 4 חדרים או 3 חדרים מרפסות גדולות, שם יש או רגיעה של המחיר, נשאר באותו מחיר כמו שהוא לפני, לא רואה שם צפי לשים בדירות מהסוג הזה. מי עוד רוצה לענות על השאלה הזאת מבחינת מחירים, מה קורה אצלכם? באמת שאני לא רואה שינוי. המחירים אותו דבר פחות או יותר? כן, אולי בעתיד ישתנו, אבל כרגע לא רואה שינוי. חכו לאוקטובר, יהיה פה בלגן רציני. יכול להיות. זה כן. אני אצטרף לדברי רועי יהלום, זה מאוד נכון, זה מתבטא לפי דעתי בכל המקומות בארץ, זה מאוד דומה. נכסי הביניים, אני קורא לזה, הם באיזשהו מקום קצת יותר קפואים, הנכסים היקרים, יש ביקוש אדיר ואפילו עולה, והנכסים, האנשים שמחפשים את הדירות הזולות שמחפשים אותם, יש בזה חוסר עדיין, ושם זה תקוע באיזשהו מקום. אני יכול להגיד בהתחשבות שלי, באזורי פעילות שלנו, מבחינת הנושא של מחירים, אנחנו לא רואים שינוי דרסטי במחיר, אנחנו די נמצאים באותה מגמה, זה יכול להיות כמובן 5% לפה, 5% לפה, אבל זה באותה מגמה. אני כן צופה, עוד פעם, אנחנו אף לא מבין, אבל אני כן חושב, ומישהו פה זרק כולו אוקטובר, אבל אני חושב שאני כן צופה שבעתיד
ההשפעות של הקורונה זה לא דבר שקורה בהם היום למחר, זה דברים שהם מחלחלים קדימה, אנשים שהם מחלט שלא יחזרו למקומות עבודה, כל השוק המסחרי שיפגע בצורה משמעותית להערכתי, בגלל עושה של מעברי עבודה מהבית, ושטחי מסחר שעומדים, שזה דיון בפני עצמו אחר לגמרי, אבל אני חושב שהקורונה בו פוגעת באופן מאוד מאוד ישיר, אם זה ככה מה שנקרא חץ, אז זה פוגע בלב באופן ישיר, במדיה, בתחום המסחרי מאוד. אני כן חושב שהעסקאות, דיברתם על טווח מחירים וכאלה, זו עסקאות של עד טווח של 1,800,000, 1,700,000 בטווח הזה, זה העסקאות שהיו שלהם רמת ביקוש מאוד גבוהה, כמו שאמר רן ועוד פה חברים בפאנל, עסקאות של בכלל עד 1,300,000, 1,200,000, רמת ביקושים מאוד מאוד גבוהה, אנחנו מרגישים בצורה משמעותית שנכסי יוקרה, פנטאוזים, בתים פרטיים, דירות גן, דירות גג, נכסי יוקרה יותר, אני מדבר על לבל של 2.5, 3 פלוס, אנחנו מרגישים ששם כן מרגישים את זה בצורה משמעותית, שיש, אני לא אגיד את המילה כיפאון, כי אני לא מתחבר למילה הזאת, אבל הייתה בצורה יותר משמעותית, אני מרגישים שם הייתה יותר בנכסי יוקרה וכאלה, הנכסים היותר זולים, יש שם רמת ביקושים גבוהה, ויש שם גם תנועה הרבה יותר גבוהה. זה הבדל בין ירושלים לאזור שלך, אירן. איך? הבדל משמעותי בין האזור שלנו לאזור שלך כנראה. בדיוק בעיה זה. אני לא פוסל לעשות מעבר אזור, אני פתוח לעצור. רגע לפני שאנחנו ממשיכים בשאלות, רגע לפני שאנחנו ממשיכים בשאלות, זה הזמן לכל החברים העיקרים, שצופים בנו, אתם לא מספיק מפרגנים, תשימו לייק, תשימו לבבות, תפרגנו לחבר'ה האלופים האלה שנותנים לכם, עושים בפניכם את הסודות שלהם, בשביל שגם אתם תצליחו, וכמובן תוסיפו לרשום שאלות, אם יש לכם שאלות, תרשמו מה השאלה ולמי אתם מכוונים אותה, כדי שתקבלו כמה שיותר ערך מהפאנל הזה. השאלה הבאה, מבחינת הדירות, האם אתם רואים שיש העדפות לדירות אחרות מהלקוחות המתעניינים? תום, האם אתה מרגיש אצלך פתאום העדפה שונה בעקבות הקורונה? חד משמעית, רוב המיקוד שלנו, אם פעם היית פותח ועושה שיווק ואיך אומרים הולך לכל נכס שיש לו דופק, חד משמעית ההנחיה היא לך לדירות או נכסים עם כאילו לפי הביקושים, גן, גג, פנטאוזים, בתים פרטיים, מגרש גדול, שטח להתרחב, איך אומרים לעשות את הבידוד בכיף, המיקוד הוא בלגייס נכסים כאלה, בשלושה חודשים האחרונים בעיקר, כי זה הביקושים. נכסים גדולים יותר, מרווחים יותר? חד משמעית. זה הרעיון. כן. אוקיי, יפה. את אותו שאלה אני רוצה להפנות גם לרן רוזנברגר. רן, תפתחת את הרמקול. את אותו שאלה, האם אתה מרגיש שיש העדפות לדירות מסוימות באזור שלך, בביקוש של הקונים? זה בדיוק מה שאמרנו קודם, אני חוזר על הדברים שאמרנו קודם. אצלנו אנחנו מרגישים, בשונה למה שטוב אמר ומה שרואי אמר, אצלנו אנחנו מרגישים דווקא את הנכסים, לא נתקלנו שבן אמר שבגלל שבידוד הוא רוצה לקנות בית פרטי, בגלל שהוא חושב שיהיה בידוד, או כן, אז הוא רוצה בית פרטי, או דירות גן, או דירות גן, אנחנו כן מרגישים יותר האצה, בצדיק, האצה בנכסים, כמו שאמרנו, שהם עד 1,800,000, 1,900,000, בטווח הזה, אנחנו מרגישים מאוד נהירה, לא אגיד לך שזה, אבל אנחנו מרגישים בצורת כל הדירות של עד 1,300,000 משקיעים וכאלה, אנחנו מרגישים את זה מאוד בדירות להשקעה, אנחנו מרגישים העתה, כמו שאמרתי, לא כיפאון, אבל העתה בנכסים של הנכסי הוקרה, בדיוק כמו שתור אמר, כל הבתים פרטיים, דירות גג, דירות גג, כל הנכסים של 4,000,000, וזה אנחנו מרגישים שם דווקא לבל יותר שקט. לא אגיד לך שלא באים או שאין זה, אבל הרבה פחות ביקורים, הרבה פחות טענות מהפרסום, מהשיווק של הנכסים, אנחנו מרגישים יותר את העסקאות האלה. אני רואה את זה לראיה משבוע שעבר, 4 עסקאות שסגרנו, אתה במקרה מקושר אליי גם בפייסבוק, אז אתה יודע, רואה אורן, אבל רוב העסקאות שלנו בטווח הזה של עד 1.8. הבנתי, יפה, מעולה. השאלה הבאה, אני אפנה אותה לכולכם, אני אכוון אחד אחד לענות, זו שאלה שהרבה שואלים אותי באופן אישי,
איך המתווכים צריכים היום לפרסם ולשווק בעקבות המצב, ומה הכי יעיל? מה עובד הכי יעיל? אני אתחיל דווקא עם רון. רון, מה השתנה בעצם בשיווק היום? אז אם עד עכשיו שיווקתי רגיל, היום השיווק שלי הוא שיווק על סטרואידים, אני משווק הרבה יותר. אני דואג להיות היום בכל הרשתות החברתיות, גם באונליין וגם באופליין. היום הכי עובד לי אינסטגרם, פייסבוק, גוגל וגלויות, הפצה ישירה בעצם לתיבות דואר ודיבור ישיר. פייסבוק, ממומן. אוקיי. ממומן, כמובן שבלי קשר לממומן, כל יום מפורסמים אצלי כמה נכסים, כל יום יש לי פעילות בעצם בפייסבוק, גם באישי, גם בעסקי. אני יודע כל פעם לקפוץ לאנשים בכל מקום, בין אם זה בגולה בבית, בין אם זה במייל, בין אם זה באינסטגרם, בין אם זה בסטורי, עד רמת הסטורי בוואטסאפ. המטרה זה להיות בכל מקום, גם אני וגם כל המשרד. זאת אומרת שבעצם בעקבות המצב הגברת את מפני השיווק וגם, את, וגם את, ה, את הפעמים שאתה מפרסם. כן, מהסיבה הפשוטה שרוב האנשים בשלב הזה, רוב הסוכנים מה שהם עושים, הם מורדים את הרגל מהגז, הם מורדים את תקציבי פרסום, הם מתחילים לפרסם פחות, הם אומרים טוב גם ככה אין לי מי להיפגש או כן הלאה וכן הלאה, אז זה הזמן להגביר את הקצב, כי אז יראו אותך הרבה יותר אנשים. תודה רון. משה, איך אתה מפרסם ומשווק היום ומה הכי יעיל לך בבית שמש? השיווק הרגיל שאני עושה לא עצר לשנייה, המשיך בכל הכוח ובצורה מאוד מאוד חזקה, באמת לא הורדנו שקל. האמת היא למעט עיתון אחד שסגר את העיתון לתקופת הקורונה ולא ניתן לפרסם בו, זה העיתון היחיד שבו הפסקנו לפרסם. אנחנו מפרסים הרבה בעיתונות בגלל הקהל החרדי. אבל אני אגיד שתי דברים שעשיתי, שהביאו לי הרבה מאוד לידים והם היו מחוץ לקופסה במובן מסוים. דבר ראשון, קמפיין אס-אמסים למוכרים מהמערכת, פניתי לבעלי נכסים שהם בעלי נכסים קיימים, נכסים להשכרה שהם כבר לא רלוונטיים, בערך 6,700 אס-אמסים, הבאתי מזה, עשיתי הודעת אס-אמס מסודרת למוכרים, ודרך זה הבאנו הרבה מאוד מוכרים חדשים, שרוצים מערכות שווי, שרוצים לדעת כמה בית שווה, שרוצים לקבל אינדיקציה מה השלב הנכון להם לעשות, זה ברמה של מוכרים. אליעזר, סליחה שאני מפריע לך, דיברת על קמפיין אס-אמסים שזה נחמד, אני קצת חוויתי את זה גם בטוב וגם ברע דרך אגב, היה לי אפילו איזשהו משפט עם מישהו שהוא גם הפסיד בעקבות זה, אבל אני רוצה לשאול משהו בקהל החרדי, הרי הם לא מקבלים אס-אמסים, מה אתה עושה? אחי, לא יודע מה אתה מדבר, תראה את הפלאפון שיש לי. אני לא יודע על מה אני מדבר, אני לא יודע, אני רק שואל כאילו מה הפתרון, כי יש לנו סניף באלעד, ואני מכיר את הבעיה הזאת. באמת, הוצאתי איזה 10,500 אנשי קשר מהמערכת, וסיננתי מתוכם את המספרים הקשרים שלא מקבלים. תעשה גוגל. איך אתה יודע? סליחה שאני, באמת אני שואל. 5276, 05271, 05848, יש כל מיני מספרים שמקבלים, שהם מספרים קשרים. אני אשלח לרשימה אחר כך. אני אשמח להבין בזה. אולי, אשלח לרשימה, ומתוך זה הוצאנו את המספרים הקשרים, ושלחתי לכל מי שלא, הגיעו ל-5,000 מתוך 6,700, אז הגעתי ל-5,000 גם סבבה, קיבלתי מזה עשרות לידים, וגייסתי מזה כבר כמה נכסים. זה למוכרים. לקונים, עשינו כנס אינפורמטיבי לקונים, איך נכון להגיש הצעת מחיר בזמן הקורונה, איך לבוא לראות דירות, איזה דירות לחפש. כנס לקונים שמחפשים גם להשקעה וגם למגורים, הכנס הזה כשעצמו הביא לי 150 לידים. אז לא חסר מה לעשות. מה זה היה? כנס בזום? כנס בזום, בזום. כנס בזום, 150 לידים שמתעניינים. 150 לידים, עזוב, יותר טובים, פחות טובים, חלק זה גם לתהליך יותר ארוך, אבל 150 לידים, הם עכשיו ברשימות דיוור שלי, הם בקמפיינים הממומנים שלי, הם אצלי בכיס. מדהים. חוץ משאר הדברים הרגילים, לא מעניין הרגיל. אוקיי, תודה שאני רוצה להפנות לאירן, נגעת בזה מקודם קצת, אני רוצה שתדבר על זה קצת יותר, איך אתה מפרסם עם שווק היום ומה הכי יעיל לכם. הכי יעיל לכם. אני שמח לדעת שאצל רונות מחלקים פליירים, כי פה אצלנו מחלקים באזור שלנו לא מוכנים לחלק בזמן הקורונה פליירים, אז אנחנו מחפשים איזה מחלק שיהיה מוכן לעבוד, אבל זה בלי שום קשר. אז אנחנו הורדנו... אני אשלח לך.
אז אנחנו הורדנו את הנושא הזה של הפרסום של המדיה הכתובה, מבחינת פליירים, אנחנו נמצאים בעיתונים, אבל פליירים אנחנו הורדנו, כי באמת מהבחינה הזאת, מה שכן, אני חייב לצייר, וזה די על אותו כיוון של מה שרון אמר, אנחנו שילשנו את התקציבי פרסום שלנו במדיה החברתית ובפרסום האינטרנטי. יש לנו גם, יש לנו אדם שהתפקיד שלו הוא להיות אחראי על כל השיווק והמדיה והפרסום, אז הוא מטפל בכל הנושא הזה של גוגל ממומן ופייסבוק ממומן וכל הדברים האלה, ולכן אנחנו שילשנו את התקציב פרסום שם. אני באמת מאמין שבתקופה הזאת אנשים יותר נמצאים בבית, יותר נמצאים מול המחשב, יותר נמצאים ברשתות החברתיות, כל אלה שחלט, כל אלה שכן עובדים, לא עובדים, גם חופש גדול עם ילדים בבית, באמת, סמוך, שאנחנו צריכים להיות שם בכל הכוח, ולתת שם הפוש הוא הרבה יותר גדול, ולכן אנחנו שילשנו את התקציב פרסום. הרבה אנשים שבאו ואמרו לי, גם מהצוות, אנשים שאני עובד איתם, קולגות ורצוע, שבאו ואמרו לי, מה, השתגעת דווקא בתקופה הזאת, במקום להקטין את התקציב פרסום, אתה מגדיל אותו, אז כן, זה בדיוק המקום, לבוא ולהיות עם נוכחות יותר גדולה, עם קמפיינים יותר גדולים, קמפיינים ממומנים יותר גדולים, וממוקדים. היום הקמפיינים שלנו הרבה יותר ממוקדים, פעם קמפיינים היו רוצה למכור או לקנות, הם עושים סימן שאלה, קמפיינים מאוד מפוזרים, היום אנחנו מאוד ממוקדים. קמפיינים לקונים שמגיעים לסוכני קונים אצלנו בצוות, קמפיינים למוכרים שמגיעים לסוכני מוכרים בצוות, אוקיי? קמפיינים לגיוס סוכנים שנמצאים, שממוקדים מאוד מטרה. זאת אומרת, הכל ממש היום הרבה הרבה יותר ממוקד בשביל להיות שם, ואנחנו באמת נמצאים בלבל שאנחנו נמצאים שם הרבה יותר. מעבר לזה אגב, אנחנו נשקיעים היום הרבה יותר בפרסום ושיווק. אנחנו הרמנו, לא יודע מי שמכיר פה פחות או יותר את חולון, אז יש את כיכר קוגל, שזה הכיכר הכניסה לחולון, קוראים לזה חלק כיכר הדמעות, מי שמכיר, אז יש שם בניין של 4 קומות, ששמנו שם שלט חוצות ענק, ואנשים אומרים, מה, השתגעת בתקופה של הקורונה, אתה משקיע שלט חוצות שהעלות שלו היא בערך 30,000 שקל, אז אמרתם, כן, דווקא בתקופה הזאת אנחנו צריכים להיות, דווקא במקום שאנחנו צריכים להרים הילוך, ולא להוריד הילוך, אלא להיות שם יותר, עשינו שם קמפיין של שלט חוצות מאוד מאוד גדול. חשוב מאוד מאוד להיות וליצור את הנראות, כי אחרת אתה נעלם. דווקא במצב הזה, דווקא בתקופה כזאת, אם אתה לא מרים הילוך ונמצא אותך ומשקיע בפעילות שיווקית פסיבית ואינטנסיבית, גם עצמית וגם עבור הנכסים שלך, גם כדי לקדם את הנכסים, שיווק של הנכסים וגם שיווק עצמי וכינור עצמי כדי לקבל פידבקים ולידים, אתה פשוט תעלם. אתה לגמרי פשוט תעלם, מאוד מאוד חשוב לשמור על זה ולהרים הילוך בנושא הזה. מעולה, תודה ערן. תום, אני מפנה לך את השאלה. איך אתה מפרסם שווק היום, מה הכי יעיל לכם ברמת גן? איזה כיף לשמוע את הפאנליסטים, כי כאילו כנראה קורצנו מאותו דם, כאילו, ברור שכשיש שפל, תן בראש ותפציץ, כי כל המתחרים שלך ואותם מתווכים שרק נכנסו לתחום ואין להם את האפשרות להוציא, אז ברור שאתה תתעלם מעליהם, תפציצו. אין סיבה בעולם להוריד רגל מהגז, ובטח שלא לשמור על הכיסים, לכו תקחו הלוואה. לא יודע מה, העסק הזה כאילו חייב לגדול ואין מצב להוריד את הרגל מהגז. אני יכול להגיד לכם לשאלתך איפה, אז חד משמעית רואים שבפייסבוק ובגוגל המחירים לקליקים ירדו משמעותית. אם הייתי משלם 300 שקל לליד לפעמים על קמפיין מסוימים של נגיד מכסי יוקרה, היום אני יכול למצוא את זה משלם 70, 120 שקל לליד. זה מטורף. אז נכון שצריך להשקיע יותר, מצד שני מגיעים הרבה יותר לידים, אז בטח שבטח תוציאו את הידיים מהכיסים ולכו לעשות את זה, כאילו חד משמעית. זה מקור שמאוד מאוד מאוד יעיל. קמפיינים ממומנים בפייסבוק, כמובן שזה המון A-B טסטינג לבדוק את הקהלים ולטרגט אותם כמו שצריך, מביאים עשרות לידים בשבוע, טובים יותר, טובים פחות. כמובן שכל המטרה שלנו, כל האנשים פה שדיברו על רשימות דיבור וכאלה דברים, להכניס אותם לדאטה שלנו ולהתחיל להפציץ אותם ולהטמיע בהם את מה שאנחנו עושים, כי אנחנו יודעים שהם יצטרכו לחזור אלינו עוד חצי שנה, עוד שנה, עוד שנתיים, כשהם יחזרו לעבודה מהחלט ויצטרכו כן לקנות דירה, אז בסוף זה הנכס הדיגיטלי שלך, הדאטה שלך, זה להגדיל את הדאטה כל הזמן. מדהים. ערן ניסים, תפתח את המיקרופון, איך אתם מפרסמים ומשווקים היום, ומה הכי יעיל אצלכם בפתח תקווה? נתחיל מהיסוד,
אם יש לנו כמובן זה מאגר הנכסים שחובה שיהיה אותו, וזה המצרך החשוב ביותר, כמובן בעמלת תיווך מלאה, כי בלי זה לאף מתווך אין זכות לשרוד היום. לעבוד רק על קונים חבל על הזמן, זה כלי מספר אחד לכל יסודות של משרד תיווך ומתווך, ואם אין לו את זה, אז אין לו מה לחפש במקצוע הזה. זה אחד, שתיים, הדבר החשוב ביותר, בגלל שאתה מתווך ומשווק בבלעדיות וגובה עמלה, להשתמש במאגרי המתווכים המקומיים, לעשות שטאפים, זה עובד חזק מאוד היום, זה אחד הדברים המובילים, לפחות באזור שלי, אני גם מוביל את זה פה באזור, מתוקף תפקידי כיושב ראש, נעשות הרבה עסקאות בשיתופי פעולה, מוכר קונה, קונה מוכר, זה עובד נהדר. כמובן במקביל לשיווק הדיגיטלי, וכמו שגם נאמר קודם, וגם אמרתי קודם, אנחנו בתוך חוזים של עיתונות ארוכי טווח, ופה אנחנו מקפיאים ושומרים את הבנקים האלה, כי אין טעם, לא קוראים אותם, קורונה, לא נוגעים, אבל יד שתיים, מדלן וכל זה, גם במקביל, יש קצת פחות אפקט משם, אז כן אינסטגרם, כן פייסבוק, וכמובן, כמובן, שיתופי מתווכים וכמה שיותר. יפה. משדל להיות ענייני וקצר. אני רוצה רק להוסיף עוד משהו. אין לנו כל כך זמן, אירן, אין לנו כל כך זמן, אנחנו חייבים עוד טיפה להתקדם. רואי, איך אתה מפרסם משווק ומה הכי יהיה לכם בירושלים? תראה, השארת אותי אחרון, כל התותחים כאן כבר אמרו את כל הדברים שעושים, אז אנחנו עושים בדיוק את כל מה שנאמר כאן, המון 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 פייסבוק ממומן, המון המון סרטונים על כל דירה ודירה, זה משהו שבלי קשר לפני הקורונה היה חזק, עכשיו על כל דירה סרטון בסוף דרך אגב, יצא לי לעקוב אחרי הסרטונים של רון בשבועיים שלוש האחרונים, יש המון מה ללמוד, אבל גם כן אנחנו כל היום סרטונים, סרטונים, סרטונים על כל דירה, על כל נכס, המון פייסבוק, ציבור ישיר, SMS, לשמור את הלקוחות, את המוכרים, לאלה שלא רציניים היום, לשמור אותם למחר, לשמור כל זמן על קשר, וגם מה שערן אמר, ומשהו שאצלנו בלשכת המתפנים בירושלים, זה משהו שמאוד מאוד מאוד חזק, זה כל מה שקשור לשיתופי פעולה בין מתפנים, אני יכול להעיד על עצמי, רוב העסקאות, 80-85% מהעסקאות שאני מבצע בשנה, ומתווכים ושיתופי פעולה דרך קבוצות של לשכת המתווכים, דרך קבוצות וואטסאפים, דרך הכל, ואני חושב שזה משהו שהוא בתקופה הזאת, מעבר לכל הפרסום שאתה עושה, ומעבר לכל פעולות השיווק שאתה עושה, זה נותן עוד חשיפה נוספת לנכס, אבל כל החבר'ה כאן אמרו דברים מאוד מאוד יפים וטובים, ואין לי יותר מדי מה להוסיף. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו קטן, שעובד בתקופה האחרונה יותר. אנחנו כבר באיחור, איחור גדול. אני חייב להגיד את זה אבל, כי זה אנשים בתוך הקופסה. תסתכלו, שנייה, אני חייב להגיד את זה. זה קורה לאחרונה וקורה לי הרבה. תפתחו שיחות עם הלקוחות שלכם, גם אם הם באים מחוץ לעיר וההפך, ותעשו הפניות. תקשיבו, אני לאחרונה, הפניתי גם לירושלים למתווך, והפנו אליי, וקיבלו צ'קים של הפניות. תגדילו ראש, כי יש עסקאות מחוץ לעיר בהפניה עם מתווך שאתה סומך עליו, ואתה יכול לעבוד איתו, וחבר'ה, לאחרונה עשיתי הרבה עסקאות כאלה, גם למתווך שלכם, לסוכן שלכם, תתחקר את הלקוח גם מחוץ לעיר, תקשיבו, זה עובד היום יותר מפעם. מעולה. ערן, את השאלה האחרונה, לפני שאנחנו מתחילים את הסימולציה, אני רוצה להפנות אליך. מה לשכת המתווכים? איזה ערן? איזה ערן? ערן ניסים. לשכת המתווכים. מה לשכת המתווכים עושה היום לקידום מעמד המתווך, והאם יש פעילות מיוחדת בעקבות הקורונה? וואו, קודם כל הלשכה עושה כמעט 24-7, סליחה, 24-6, טוב, לצורך העניין. כולנו נשים את זה בהתנדבות. המלחמה מול הרגולטור היא מאוד מאוד קשה, ולציבור הישראלי בעיקר. אתמול סיימתי ישיבה של שעתיים דרך הזום עם כל חברי הנהלה הארצית. אני יכול להגיד לכם, לא לציטוט, אבל כנראה שבעוד חודש וחצי, חודשיים, יוצא MLS מסודר ומקצועי תחת ביקורת מסודרת לחברי לשכת המתווכים, ומתווכים בכלל שיבחרו להצטרף. שבו באמת מסמכים יעלו, יבדקו שהם בבלעדיות, ויהיו ממוסמרים ומסודרים לשיתופי פעולה מוגברים ואתים ברחבי הארץ ובכל מקום. זה ממש לפני יציאה החוצה. אנחנו יוצאים בקמפיינים של מיתוג לתדמית המתווך. בקרוב תראו כבר יותר דברים כאלה. אנחנו נתנו את התו הסגול, שעוזר בעצם למתווכים לבוא ולתת ללקוחות שלהם איזשהו גושפנקה, שאנחנו עובדים בצורה מסודרת דווקא בתקופת הקורונה. יש הרבה פעולות מול הממשלה שאתם לא יודעים, ומול שרים בממשלה שמנסים לפגוע עדיין בנושא רישיון התיווך. גם עכשיו ראיתי שמישהו כתב, לאיפה נכנסו 2400 מתווכים עכשיו שניגשו לבחינה הזאת. יש פה בעיה גם שיש קלות ראש, קלות דעת, בכניסה של מתווכים לתחום בלי יותר מדי דרישה,
ומצד שני רצון לרישיון תיווך מקצועי ומסודר, שבאמת מתווך יהיה עם איזשהו גושפנקה מסודרת שהוא עובד נכון. הלשכה כל אחד באזור שלו, לפחות אני, שומרים על סדר, על שמתווכים לכנסו אחד לשני בין הרגליים, שכבדו אחד את השני, מפגשים, מינגלים, אחווה. לא הייתה אחווה, היינו הולכים ברחוב, כאילו מתחרים אחד בשני, היום אני מתווך מביא בלעדיות, אני אומר לו כל הכבוד, ומשתף איתו פעולה, כי בעצם זה עוזר לי לקדם גם את העסקים שלי. זה התפיסה, זה האג'נדה, ולשם אנחנו הולכים. תודה, ערן. האמת ש... אבל אם אנחנו נדבר קצת על הבעיה האמיתית, אז לדעתי הבעיה האמיתית היא, ואתם יודעים את זה מצוין, בתפיסה של הציבור הישראלי, את המתווך, אנחנו מכירים את זה בשיחות טלפון, מתקשרים לאנשים, יש את האנטי, אנטי מתווכים. פעם מישהו אמר לי, יש אנטישמיות למתווכים, אתה שומע שזה מתווך, אז הוא רוצה לסגור. ובעצם הציבור היום לא תופס את המתווכים כאיזשהו גורם יעיל, אלא איזשהו גורם מפריע, ובאמת באמת קשה לפצח את הציבור, ומקווה באמת שיעשו מהלכים, ובאמת הגישה תשתנה. אני חייב לעלות לך על זה. זה ניתן לפיצוח. אבל אם אנחנו, למה אנחנו נלחמים על כל, ואני מתחיין אנשים שזה עולה 30 שקלים תצטרפו, לא בשביל הכסף או התפיסה הזאת, כי אני לא מרוויח מזה גרוש ולא אף אחד, אבל ברגע שאנחנו נהיה איזשהו גוף חזק, כמו לשכת השמיים, כמו לשכת עורכי הדין, או גוף גדול של כמה אלפים, כי יש בארץ איזה 20 אלף, מתוכם אולי באמת 10,000 עובדים, אולי אפילו פחות, אבל אם כולם יהיו, יהיה לנו כוח והדומיננטיות מול הציבור, יתממש ויבינו כמו בכל העולם המערבי שבאמת מתווך, מקבל נכס לביצוע, אז הוא בודק לו את הכל. גם היום אנחנו עוד לא שם, אנחנו עוד בדילי, כל הדיגיטל והצילומים כבר נעשים בחול, אנחנו עוד לא שם לגמרי. אנחנו מאוד מאוד רחוקים, ואנחנו רואים את זה בשיחות טלפון, ומה לעשות, הציבור הישראלי תופס את המתווך כגורם מפריע, כמשהו שבמקום לעזור לו בניהול של הנכס, אלא פשוט מפריע, ובדיוק בשביל זה, החלטנו פה לעשות איזושהי סימולציה נחמדה, רון הסכים לקבל את האתגר, ואני הולך לאתגר אותו בתור, נעשה את זה בסימולציית לייב של שיחת טלפון, אני הולך להיות בעצם בוחר ישראלי. כל מי שיתף שישתיק רק את הרמקולים רואים. משפט אחד, ממש משפט אחד לגבי מה שערן אמר, והוא אמר דבר נכון מאוד, זה הזמן, דווקא במצב הזה, אני אומר באמת, להתאחד בנושא, מעבר ללשכת המתווכים והכל, לשיתופי פעולה, להגביר את הכמות שיתופי פעולה בין קולגות ובין מתווכים, לא לחפש לאכול את שני הכיוונים, לדעת לפתוח את הנכסים, אצלי לפחות 85% מעסקאות הנדל"ן בשיתוף פעולה עם מתווכים, רואים את זה, הכל גלוי, הכל פתוח, אנחנו עובדים מערכת גם בשיתוף פעולה נהדרת שנקראת גשר, אבל בלי שום קשר לזה, כמה שיותר לשתף פעולה, כמה שיותר לפתוח, לא לחפש לאכול את כל העולם, להתאחד ביחד. זה יגרום לכולם לעשות יותר עסקים, יותר עסקים זה יותר כסף, ופחות אנשים יתשרו מענף החוטה. בהחלט, בהחלט, אני מסכים עם ערן, הכוח הוא באחדות, ובאמת אם כולם ישתפו פעולה ונהיה כגוף אחד חזק, אז הציבור אולי יתפוס את זה בצורה אחרת, ויאללה, בואו ניכנס לתוך הסימולציה. רון, יאללה. אני מוכר שהתחיל למכור את הדירה שלי, התחלתי למכור את הדירה לפני שבוע, רון אוקיי. פנה אליי מהמאגר, הוא מנסה לקבוע איתי פגישה, קדימה רון, תתקשר אליי. אוקיי, אני אתן רגע חצי שנייה של איך אני עובד בצורה הזאת. תמיד לפני כל שיחת טלפון שאתם מוצאים, תזכרו תמיד מה המטרה של השיחה, בסדר? הרבה מתווכים מאבדים את עצמם בקטע הזה ומוצאים שיחה בשביל להוציא שיחה. אני מוציא שיחה כדי לקבוע פגישה, זאת המטרה. כל השאר לא מעניין אותי, מבחינתי כל האמצעים קשרים, אני מתקשר לקבוע פגישה וזה הכל, בסדר? עכשיו אפשר להתחיל. הייתי? כן, אני איתך. יאללה, מולה. התקשרת אליי, אלו? יאללה, מולה. אלו, שלום, הגעתי לדני. כן. היי דני, מה שלומך? מדבר רולנדסמן, מרימקס פתח תקווה. איך הולך? בסדר, מאיפה אתה? מרימקס פתח תקווה. דני, התקשרתי אליך בקשר לדירה. כן, סוכן עדנן באזור שלך. התקשרתי אליך, דני, לגבי הנכס שפרסמת ברחוב בעזריאל. רציתי לשאול אם במקרה הוא עדיין אקטואלי. כן, הוא אקטואלי, אבל אני כרגע עובד לבד, תודה רבה לך. אוקיי, קודם כל שבסדר גמור, מביא אותך לגמרי, לא מעט אנשים מעדיפים לנקור את הנכס שלהם לבד. הסיבה שהתקשרתי אליך, יש לי פשוט חבר'ה שמחפשים משהו דומה באזור, ורציתי לדעת האם הדירה היא אורפית או חזית?
תראה, אני אגיד לך, אני קיבלתי כבר הרבה טלפונים של מתווכים, כל הזמן okay. מתקשרים אליי, ואני אגיד לך את האמת, אני פשוט כרגע רק התחלתי, אני מנסה לבד, אבל באמת עוד איזה okay. חודש, חודשיים, אם אני אתקע, אני אשמח לחזור אליך. אוקיי, okay, אוקיי, okay. קודם כל מעריך את הכנות, והאמת היא שקפצנו פה כמה צעדים קדימה, לא אמרתי לך בוא תתחיל לעבוד איתי ובוא נתחיל לרוץ, מה שנקרא, לעבוד יחד, המטרה שלי זה קודם כל לבוא לראות את הדירה, לראות אם זה יכול להתאים בכלל ללקוחות שלי, אולי לא, אולי כן, ולמצוא את העמק השווה. במקרה הכי גרוע, לא קרה כלום, שתיתי כוס מים, שתיתי קפה, ואני גם ככה נמצא באזור שלכם בשעה 5, לפגישה אחרת, אז אני יכול לקפוץ עליכם לפגישה קצרה לראות את הבית, היום ב-6 או ב-7, מה יותר נוח לכם? ומה אחרי זה תתחיל לדבר איתי על בלעדיות ועמלה, איך זה יחזור? לא, שוב, דני, אתה קופץ איתי כמה צעדים קדימה, קודם כל נראה את הדירה, נראה שזה בכלל מתאים ללקוחות שלנו. ומשם נתקדם, אז ב-6 או ב-7, מה אתה מעדיף? אתה רוצה אולי שאני אשלח לך את התמונות של הדירה שלי, שתוכל... לא, האמת היא שאני בדיוק, אני בדיוק על זה, עכשיו ראיתי את המודעה שפרסמת, אהבתי גם את המטבח, ואני גם רואה שלפי דעתי זה פונה לחזית, נכון? לא לעורף. כן, זה לחזית. יפה, ותגיד לי עוד שאלה ככה לפני הפגישה שלנו, החניה היא חניה מקורה או שהיא פתוחה? החניה מקורה, תת קרקע. מעולה, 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 אז... נשמע דירה ממש ממש טובה, דני, אז שוב, אני אשמח לקפוץ היום, 6 או 7, 7 יכול להיות ממש מעולה, אז מתי יותר נוח לך? 7 אני עם הילדים, אתה רוצה אולי יותר מאוחר? 7:30, 8? אבל קצר, כן, ובלי בלעדיות וסיפורים, אתה בא רק לראות. אני מגיע לראות, ומשם אנחנו נראה מה אפשר לעשות, שוב, אני גם ככה באזור, אז אתה יודע, יוצא לנו מצוין. אז ב-7:30 אני אצלך? יאללה, סגור. יאללה, לכיפה. יופי, תודה, רון. אנחנו רואים באמת שיחת טלפון צריכה להיות קצרה, תכליתית, לחתור למטרה שבעצם לייצר את הפגישה. הרבה פעמים באמת לא כדאי להיכנס לכל מיני דברים וקינות בתוך השיחת טלפון, אלא באמת הכל בשלב הבא של הפרזנטציה. חברים, אנחנו רוצים להרים פה את הכפפה שוב, לתת לרון איזשהו אתגר, גם לעשות את הפרזנטציה. רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה להסביר לאנשים את ההיגיון, כי הרבה לא יבינו בכלל מה הסיבה שאני עובדת בצורה הזאת. הרבה נכנסים לפרזנטציה ומתחילים להסביר ולפרט. חבר'ה, לא צריך את זה, המטרה של הפגישה זה להיפגש. ולפגוש את הלקוח בלבן של העין, להסתכל לו בפנים, מה שנקרא, ולראות את הבית פיזית. אז אני לא נכנס לשום דבר, אני חותר לפגישה, חותר למגע, מביא לו שתי אפשרויות תמיד, 7-8, 7-8, וחוזר על זה עד שהוא מסכים להיפגש, זה עובד מדהים. ותוכל להסביר לנו ככה בקצרה מה השלבים הבאים שאת עושה בפרזנטציה? השלבים בפגישה? כן, חד משמעית. הפגישה שלי מחולקת לכמה חלקים, הפרזנטציה שלי מחולקת לכמה חלקים, היא תמיד תהיה זהה, לא משנה, פגישה לפגישה, היא תמיד תהיה זהה, כמובן עם התאמות ללקוח עצמו, אבל השלבים, אותם שלבים. השלב הראשון, הוא מתחיל לפני הפגישה עצמה, זה הכנה לפגישה. אני עושה הכנה מאוד מעמיקה לפני שאני פוגש את הלקוח, מי הלקוח, איפה הוא, מתי הוא פרסם, מי מפרסם עוד נכסים, אני מחפש אותו בפייסבוק, אני אוסף עליו מה שנקרא המון המון מודיעין, כדי שיהיה לי נקודות במסע ומתן איתו בפגישה. אחרי זה הפגישה עצמה, שלב ראשון זה מקרב, זה הכי קלאסי שיש, המקרב נמשך לאורך כל הפגישה, משהו כמו חצי שעה ראשונה, לא מדברים עסקים בכלל, רואים את הבית, קצת מדברים על הבית עצמו, על השכנים, איפה הוא גר עכשיו, איפה הוא גר לפני זה, זה ממש small talk ובניית חיבור וכימיה, גם אם הוא מנסה לזרז אותי, אני לא מזדרז ביחד איתו, אני קובע את הקצב של הפגישה, אחרי השלב של המקרב, אני עובר לשלב של הבירור צרכים, אני רוצה להבין למה הוא מוכר, לאן הוא עובר, האם הוא כבר ראה נכסים, מתי הוא רוצה לעבור, אם הוא כבר בשוק, איך היה עד עכשיו. ננסה להבין ממש האם יש עם מה לעבוד, האם זה מוכר שיש מה לעבוד איתו ובוכר למכור, או שזה מישהו שחי בסרט ואין לי בכלל טעם להמשיך. אם אני מבין שזה מישהו שהוא סבבה לגמרי ויש לו סיבה טובה למכור, אני עובר לשלב של התמחור של הנכס, יושבים על ה-CMA, עוברים על כל השלבים של ה-CMA, סימים שלי מאוד מאוד מושקעים, זה לא 2.5 נכסים למכירה ו2.5 שנמכרו, יש 4 ו5 מכל דבר, עם הסבר על כל נכס. רון, שאלה, איפה הסימי? סימי, אני מוציא אותו מרשות המיסים. אתה בונה אותו לבד? בונה אותו לבד, אני לא עובד עם בטאבו או דברים אוטומטיים, אני לא אוהב את זה, בונה אותו לבד. עוברים לשלב של התמחור, כמובן בשלב הזה יש עוד בדיקה,
אם אפשר להתקדם, אני מסכים על המחיר, אני ממשיך הלאה. אם הבן אדם עדיין לא מחובר, חי בסרט, אני לא עובר איתו לפרזנטציה. חבל לשרוף אותו סתם על, על האחוזים שאני לוקח. השלב הבא בעצם זה השלב של העלה הצורך. אני חייב להראות ללקוח שהוא צריך אותי, אוקיי? בן אדם שהוא לא יודע שהוא לא חולה, הוא לא יקח כדור. אני חייב להראות אותו במרכאות שהוא חולה והוא חייב אותי. אז פה בעצם אני מתחיל לשאול אותו כל מיני שאלות שגורמות אותו להבין שהוא נמצא כרגע בבעיה, שהוא לא יכול למכור לבד, שאין לו שליטה בתהליך, שאין לו מושג מה הוא עושה כרגע, שהוא פשוט חייב אותי כאן ועכשיו. אחרי השלב הזה, אני מציג לו את עצמי, את המשרד, את הצוות, איך אני עובד, מה אני עושה, מה הפעולות שיווק שאני עושה. בשלב הזה חשוב מאוד לא להיות כמו רובוט ולא לראות את כל הפרזנטציה שלכם על הלקוח, מה שנקרא כמו, כמו לא יודע מה, כמו M16, זה לא עובד ככה. כל מה שאני מראה לו, כל דוגמה, אני מביא לו לראות אותה, ואני גם מסביר לו מה התועלות שלו בפעולה שאני עושה. הוצאתי גלויות, טוב ויפה, מה יוצא לו מזה? יש לי במשרד X מתווכים, זה הכל סבבה, אבל מה יוצא לו מזה? אז אני מדגיש לו כל פעם מה יוצא לו מזה. שיתופי פעולה עם 300 מתווכים, יש אנשים שלא מבינים מה זה אומר. אני מסביר לו מה יוצא לו מזה, כל שלב ושלב ושלב. ולבסוף אני מציג לו כמובן מה זה עולה, איך אני עובד, כמה בלעדיות, כמה עמלה, ובוא נתקדם. בשלב הזה חצי חותמים איתי במקום, וחצי מתחילים להגיד לי, תן לי לחשוב על זה, זה יקר, חצי שנה בלעדיות וכן הלאה, ואז מתחיל המשחק, לוחץ לסגירה בין 5-10 פעמים עד שאני יוצא מהבית, והחתמה. קודם כל יפה מאוד, אם חצי חותמים גם במעמד הפרזנטציה בפגישה הראשונה זה מעולה, וכמובן, כמו שאני תמיד עומד, הסוד הוא בפולו-אפ, בליצור קשר כל הזמן, לתת איזשהו טריגר לחזור ללקוח, עד שבסופו של דבר המקרב מתקרב, היחסים מתחממים, והוא בטח בך כדי לתת לך באמת את הנכס בבלעדיות. אורן, היית רוצה גם לשאול משהו על התהליך? כן, קודם כל קיבלתי פה מלא הודעות בפרטי שהם רוצים את המצגת המלאה, את הפרזנטציה המלאה, אז אני מרים את הכפפה לרון, שאנחנו נעשה בשבוע הבא, ממש מפגש זום, רק לפרזנטציה, מפגש זום מלא של 40 דקות לפרזנטציה, לתת למתווכים ללמוד לעומק איך עושים את התהליך הזה, כדי שיגייסו יותר בלעדיות. רון, אתה איתי? אתה מרים איתי את הכפפה? סימולציה מלאה. מההתחלה עד הסוף. שבוע הבא אנחנו נשלח לינק לכל מי שיצטרף. אני חושב על עוד איזה... בכיף ובאהבה. מעולה. אז הנה, רון הרים את הכפפה, אנחנו שבוע הבא נעשה ממש זום רק לפרזנטציה, מאלף עטף עם סימולציה אמיתית. רציתי לשאול לך כמה שאלות לגבי השיחת טלפון, השלב הראשון לפני הפרזנטציה. איך אתה סוגר את השיחה? ברגע שעכשיו קבעת עם בן אדם, אתה בודק שהוא נמצא בדירה יחד עם אשתו, אתה עושה פרזנטציות לבד, מבחינת השיחת טלפון, איך אתה עושה את הסגירה? אוקיי, אז קודם כל ננסה לתאם תמיד לשעות שאני יודע ששני בני הזוג יהיו בבית. לפעמים אני שואל, לפעמים אני לא שואל, תולי בהרגשה שלי בשיחה. הרבה פעמים שאני שואל, יש כל מיני התנגדויות של מה, למה אתה צריך אשתי, מספיק שאני בבית, או הפוך, אשתי תהיה בבית, או בעלי יהיה בבית. אז אם אני מבין שזאת התשובה, אז אני אומר, אוקיי, חבר'ה, תראו, שניכם בעלי הבית, נכון? כאילו, הדירה היא של שניכם. אז אני בטוח שלשניכם יהיו כל מיני שאלות, ואני אשמח לראות אם אני מוכן את הבית. אז אני מעדיף לבוא כששניכם תהיו, ואז אני ישר שואל אותם, אני לא מבין אפילו לענות. מתי לדעתך בעליך יהיה בבית גם? מתי לדעתך אשתך תהיה בבית גם? בשבע או בשמונה? אני בעצם סוגר אותם לסוג של אופציה לבחירה, זה עובד יפה. מי שלא זורם איתי ואומר לי, תשמע, עזוב, אין מצב, תבוא ככה וככה, אז אני מקסיום, לפעמים אני מבטל את הפגישה בכאילו, תשמע, תקשיב, קפץ לי איזה משהו, יש לי חוזה שנפל עלינו משמיים, אני חייב לבוא ולסגור את העניין הזה, אני אוכל להגיע לכם בסוף היום רק בשמונה וחצי. ואז אתה דואג ששניהם יהיו. בדיוק. אוקיי, שאלה שנייה, אני בכוונה שואל על שיחת טלפון, והמפגש הבא נשאל על הפגישות. אם עכשיו כשניסית לעשות שיחת, קביעת פגישה בשיחת טלפון, ולא הצלחת להיכנס לבית, מה אתה עושה בשלב הזה? האם אתה שולח להם וואטסאפ, האם אתה מנסה להתקשר שוב, אחרי כמה זמן? אוקיי, קודם כל שולח לו וואטסאפ, עם ממליצים, עם הפייסבוק שלי, עם האתר,
זה חד משמעית. ואם זו דירה טובה שבא לי עליה, מה שנקרא, ובא לי ללקוח על ספציפית, אז כן, אני מתקשר לעבוד יומיים. בערך אחרי יומיים. זאת אומרת, כל אחד שאמר mm-hmm. לך, אני לא רוצה מתווך, מקבל ממך וואטסאפ מסודר עם פרטים עליך. כן, חד משמעית. למרות okay. ששהוא בשיחה שבצורה השיחה הזאת, 90% מהאנשים יזרימו על זה שאתה בא לראות הבית. 90% מהאנשים, אוקיי. ודבר שני, אלה שאתה כן קובע איתם פגישה, אתה שולח להם משהו אחרי השיחת טלפון? או פשוט מגיע לפגישה? כן, תלוי איך השיחה הייתה. אם זה מישהו שהוא מאוד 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 אנטי, שמתי לב שהרבה פעמים שאני שולח להם את הוואטסאפ, הם פתאום שולחים לחזרה ביטול, של תקשיב, חשבנו על זה, לא רוצים להיפגש. אז לפעמים אני לא שולח, אבל לרוב האנשים אני כן שולח. היי דני, ככה וככה וככה, בהמשך לשיחתנו, אנחנו נפגשים עם בשעה X, נצרף לך עד אז, שוב פעם, לקוחות ממליצים, דף הפייסבוק שלי, אתר שלי, תראה איך אני עובד, בעצם נותן לו עוד קצת נקודות שיקבל עליה רקע לפני שהוא פוגש אותי בכלל. מעולה. בשאלה האחרונה, האם אתה הולך לפגישות לבד או עם איש צוות נוסף? בגדול לבד, אני חושב שללכת בזוגות זה בזבוז זמן, אני הולך עם מישהו נוסף, זה כי אולי מבחינת חניכה, אם אני מכשיר מישהו, אם אני מתלווה למישהו כדי לשמוע, או כדי שהוא ישמע אותי, אבל בתור סוכן רגיל שעובד לבד, כל מי שהולך לפגישות ביחד, מבחינתי זה בזבוז זמן, במקום שתגייסו שתי נכסים, אתם מגייסים נכס אחד, אתם מתחלקים עליו חצי חצי, כאילו זה... מיותר. מעולה, מעולה, תודה רבה רון. בואו נעבור קצת לשאלות מהקהל, מהצופים שלנו בלייב. יש לנו שאלה מבני בן דוד היקר, שאוהב לפרגן. אז הוא שואל את רון, יש לי נכס בבלעדיות שאני משווק, קומה מתחת יש קולגה שמשווק נכס בדיוק כמו שלי, אבל במחיר קצת פחות מהשוק, איך מתמודדים עם זה רון? אוקיי, קודם כל הייתי קובע פגישה עם המוכר, ועושה לו ערכת שווי נכס עדכנית, ומכניס לערכת שווי נכס עדכנית את הנכס הזה ספציפית. וכשהייתי עובר על ה-CMA ביחד עם המוכר, הייתי שואל את השאלה מאוד פשוטה. תגיד לי, אדוני המוכר, אם אתה עכשיו היית בכובע של הקונה, והיית מחפש לקנות בית בבניין, והיית רואה באותו בניין שתי דירות די זהות במחירים שונים, איזה דירה היית הולך לראות קודם כל? ואז זה אומר לי, כנראה את הדירה הזולה, או את שניהן. ואם שני הדירות הן אותן דירות, ואחד מהם עולה פחות כסף, איזה מהם היית מעדיף לקנות? זאת אומרת, מכווין אותו תוך כדי שאלות, כדי שיבין שהוא נמצא במצב שהוא קצת בעייתי, והוא חייב לרדת לאותו כיוון. אלא אם כן יש הבדלים בדירות, והדירה שלו הרבה יותר טובה. מעולה, יופי. טוב, חברים יקרים, המון המון תודה שהשתתפתם בפאנל. דני, דני, שנייה. אני עושה פה עדכון מהשטח, מהרגע, אנחנו שבוע הבא נעשה בעצם שתי פרזנטציות, סימולציות מלאות, אחד עם ערן רוזנברגר, אחד עם רון לנצמן, יהיה לכל אחד זמן מקיף לעשות הסימולציה במלואה, אנחנו נשלח כמובן לינק לכולם להירשם, אתם תראו פה שתי תותחים בלייב, איך הם עושים פרזנטציה מלאה, הולך להיות מדהים, אז בכלל אנחנו הולכים לעשות לא מעט לייבים, מתווכים בכל הארץ, כדי לתת לכם כמה שיותר ערך. תודה רבה רבה לכל המשתתפים שממש ביקשנו מהם, מתוך שנייה הם התייצבו. תודה על זה שאתם נותנים, שהסכמתם לתת את הערך ולתת את הסודות שלכם לכלל המתווכים. זה לא מובן מאליו. דני, תעשה את הסיום וניפגש בלילה. יפה חברים, אז באמת המון המון תודה, באמת המטרה שלנו פה הוא לייצר איזושהי סדרה של פאנלים מקצועית, איכותית, מעניינת שתתרום לכולם, ובאמת תשתף בידע ותקדם את מעמד המתווך בישראל. אתם מוזמנים לשתף את הפאנל בכל הערוצים שאתם יכולים. אנחנו ניפגש ביום שלישי בשעה 2 שבוע הבא עם הסימולציות, יהיה מעניין, תודה רבה, יאללה ביי. כל טוב, תודה רבה. תודה לכולם. ביי, להתראות. ביי ביי.